שלום לכם ילדיי, ברוכים אתם. שוב אנו מפצלים את מסע המרכבות שלכם לחלקי האנרגיה והתהליכים המאופשרים על ידכם, כוחות האלה מקודדים אליכם, לתוך הממד הפיזי. היוצר אתכם כבני אדם, כבני אנוש. תהליך זה שבו אתם מתאחדים עם ההערה האלוקית המתעלה, המתקיימת מעל ההוויה שלכם, כאשר אתם קוד או צינור מעבר, לאפשר את התהליכים המורכבים והמאוחדים המתקיימים בכם, כקולקטיב, לא כאדם פרטי. זה הטקסט שהגיע לפני המרכבה הגדולה של פרח החיים, שהוא באמת מדבר על האנרגיה הקולקטיבית, להשפיע על האנרגיה הקולקטיבית, לא על התהליך האישי שלנו, אלא דרכנו עוברת אנרגיה להשפיע על המדינה, להשפיע על האנושות, על דברים חיצוניים לנו. לקולקטיבים שאנחנו שייכים אליהם, או שאתה יכול לבחור גם להזין כל קולקטיב שאתה מתחבר אליו. כאשר דיברתם על חג השבועות, בו החלה ההערה והפריצת התודעה הקולקטיבית, שיצרה אתכם ברוחניות נעלה, ובראה בכם את הידע הקולקטיבי. המודע והתת מודע יוצר אתכם כעם, ובורא אתכם כישויות נעלות המתקיימות בתוך מסע קולקטיבי, שבהם בחרתם להתקיים ולהיות, להעביר ולהעצים את אותה ישות קולקטיבית המאחלת ויוצרת אתכם כעם. אנחנו אמרנו שחג שבועות או מתן תורה, זה בעצם יום ההתקדשות שבו בעצם נוצר הקולקטיב של עם ישראל, הקולקטיב היהודי, שבעצם אנחנו כאילו התחברנו לתוך אותו, יצרנו את הקולקטיב הזה, ומאז אנחנו כאילו נולדים, וכל הזמן מזינים את אותו קולקטיב במסע של העם היהודי, באשר הוא בכל החוויות שהקולקטיב, העם היהודי עבר במהלך ההיסטוריה. כאשר אתם קוראים את סיפור ההתקדשות שלכם כעם, ובריאת הקולקטיב של עם ישראל בחג השבועות, שהוא חג ההערה, בו התקדשתם ויצרתם את הרוח הנעלה שלכם. שוב אנו מעבירים דרככם אנרגיה להערה הרוחנית הקולקטיבית עבורכם כבני אנוש, כעם ישראל, לכל קולקטיב שתבחרו ואליהם אתם משתייכים. אנחנו יכולים להעביר את אותה אנרגיה, באותו תהליך, כאילו האנרגיה כאילו הייתה אמורה לעבור כאילו לעם ישראל, להתחיל להשפיע על הקולקטיב שלנו כעם, וגם לכל קולקטיב שכל אחד מחובר אליו. אני מחובר, אני גר במודיעין, אז אני משפיע על הקולקטיב של מודיעין, אני כאילו, זה צ'י של סביבה, גם כן יש. סביבה מסוימת יוצרת איזושהי אנרגיה, ומי שגר באותה אנרגיה באותו צ'י הוא מזין ומוזן מאותה אנרגיה. זאת אומרת, אנחנו נולדים לכל מיני הקשרים, וכשאנחנו עושים את תהליך המרכבה, האנרגיה זורמת מאיתנו לכל חלקי הקולקטיב שאנחנו משתייכים אליהם, וגם אם יש קולקטיב שאני לא משתייכת ואני רוצה להעביר לשם אנרגיה, אני יכולה גם להזרים את זה דרכי. כלומר, כדי שאנרגיה מאוד גבוהה מהמקור האלוקי תרד לממד שלנו, היא צריכה לעבור דרך צינורות אנושיים שחיים פיזית כרגע כבני אדם בתוך הממד הפיזי. רק דרך זה האנרגיה הזאת יכולה להיטמע לתוך הממד הפיזי. לכן הרבה פעמים אנחנו אומרים, מה יש כזו אנרגיה אדירה מסביב, למה קשה, למה רע, למה המציאות שלנו היא כזאת? כי זה צריך לעבור דרך תודעה אנושית. איך אני תמיד אומרת, זה כמו השנאים שבעצם מזרימים את האנרגיה למימד הזה. זה בעצם ההתחדשות, זה איזשהו תהליך של ייעוד, בעין, שאנחנו בעצם, עם יהודי, קיבלנו עלינו איזושהי, נקרא לזה, עצימה קולקטיבית, שדרכנו אמור לזרום לכל שאר ה... כן, אבל שוב, זה יכול לעבור דרך כל אדם. זאת אומרת, זה לא חייב להיות אדם יהודי שיעביר את האנרגיה הזאת.
זה יכול לעבור דרך כל אדם שמאפשר לעצמו להתחבר או לעשות תהליכים רוחניים, הוא יכול להתחבר לאותה אנרגיה ולהזרים את האנרגיה הזו דרכו לקולקטיבים שהוא מחובר אליהם באותה חוויית חיים. אני, משהו פה לא ממש ברור לי. זאת אומרת, אנחנו מדברים כרגע על, על ההתנגדות של, של הקולקטיב היהודי. אבל האם אנחנו נמצאים, זאת אומרת, אנחנו חושבים שהקולקטיב הזה הוא קולקטיב שהוא בעל ייחוד, זאת אומרת, את אומרת, אנשים אחרים יכולים להעביר את אותה אנרגיה אם הם רוצים להתחבר, אבל יש משהו מיוחד בקולקטיב הזה? כן ולא. כל קולקטיב יש לו את האנרגיה שלו. אז כמובן לתדר היהודי, נקרא לזה כך, יש איזשהו תדר מסוים. אבל שוב, אנחנו צריכים להבין שגם לעמים אחרים יש תדרים. זה לא שכאילו רק לנו יש את זה. יש לכל עם, לכל חיבור כלשהו של אנשים, הם יצרו איזושהי תודעה קולקטיבית שיש לה את התדר שלה. אוקיי? אז גם אנחנו, כרגע, עכשיו, גם כל אדם, הוא כל, במהלך החיים שלך, אתה כל זה מחובר לכל מיני חלקי קולקטיביות שלהם, שאתה מתחבר אליהם. זה לא רק לעם היהודי, זה גם נגיד למעצמה הנשית, נגיד עבורי או עבור מישהו שעוסק בתחום מסוים, אז הוא יכול להזרים הרבה אנרגיה לעיסוק שלו, למקומות שאנחנו גרים בהם. כן, אני מבינה את זה, אני שואלת כיוון שהתקשורים שמגיעים, ניתן לחשוב שכביכול הם מתייחסים לקולקטיב הספציפי שלנו, כי הם מדברים על חג השבועות, אבל בעצם את אומרת שיש פה כל קולקטיב, יש לו את הייחוד שלה, זה לא שיש לנו איזשהו קולקטיב מיוחד במינו, שיש לו איזה תפקיד אני מאוד נזהרת כאן בהקשר הזה, מכיוון שהיהדות כבר קיבלה לעצמה תפקיד של אור לגויים, וזה הביא אותנו למקומות לא הכי טובים. בדיוק בגלל זה אני שואלת, כי אני קצת במבוכה מהדבר הזה. זה קצת הוביל אותנו למקומות פחות טובים, זה... אתה קודם כל צריך להביא, תכף אנחנו נראה את ההמשך על הגאולה ועל ההערה, שמדברים בהמשך של הטקסט, שעד שאתה לא תביא את הגאולה לעצמך, קשה לך להביא את ההערה מעבר לזה. ואני מאוד נזהרת בזה, מכיוון שלא תמיד זה מובן נכון. אנחנו, בגלל שאנחנו כל כך שיפוטיים, אז אנחנו ישר מתרגמים את זה לטוב ורע. כאילו אם אני זה, אז אני יותר נעלה מאחרים, ואז זה מביא אותנו למקומות מאוד לא טובים. כן, אין פה יותר ופחות, יש פה פשוט אחר שיוצר שלמות. זאת אומרת, עמים אחרים יש להם ייעוד אחר אולי, או תפקידים, לכל אחד יש כל מיני תפקידים גם כן. זה לא יותר או פחות, זה הכל אחד. זה כמו שיש לנו נגיד גוף שלם, כן? אז יש לי לב, ויש לי מוח, ויש לי יד, ויש לי רגל, וכל אחד יש תפקיד אחר, אבל הכל זה שלמות אחת. אנחנו יכולים לקחת את זה בצורה שיפוטית ולהגיד, הלב הוא יותר חשוב מ... אני לא יודעת מה, או המוח יותר חשוב, אבל זה לא עובד ככה, זה הכל חייב להיות בתיאום מדויק, ולכל אחד יש את התפקיד שלו, ואחד לא יכול להתקיים בלי השני. אנחנו צריכים להבין שגם המיקרו, גם המקרו, כל דבר יש לו את התפקיד שלו, את הייחודיות שלו, את המסע שלו ואת המשמעות שלו. והכל בעצם הוא גוף אחד, זה צ'י אחד. ואם אנחנו לא מבינים את זה נכון, ואנחנו מתרגמים את זה למקום של שיפוטיות או למקום של נעלות, אני יותר מאחרים, אני פחות מאחרים, אז זה לא עובד. אמרתי לכם, אגו בתהליך רוחני לא יכול להיות אגו. כי ברגע שיש לנו אגו בתהליך רוחני, הכל נעצר, הכל נתקע.
הוא יהיה מאוד מוגבל, אתה לא תוכל להמשיך הלאה. וזה חוזר אליך בחזרה. זה משליך עליך בחזרה. זאת אומרת, זה לא סתם שהיו הרבה, נגיד, רדיפות אחרי העם היהודי. אנחנו צריכים להבין, דברים קורים לך, אתה צריך לבדוק למה זה קורה. נוח להאשים את הבחוץ. אנחנו כבר יודעים, כמו במיקרו, כך במקרו. אנחנו יודעים שכשקורה לך משהו, תבדוק מה קורה בתוך עצמך. מה קורה בתוכנו. כי זה מתחיל מתוכנו וזה מושלך החוצה. אם אנחנו לא בשלמות בתוך עצמנו, אם אנחנו לא באהבה עצמית, בקבלה עצמית, אם אנחנו בנפרדות, אם אנחנו במריבות פנימיות, אם אנחנו במקום של סכסוך פנימי ושנאה פנימית, נקבל את זה מבחוץ. זה, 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 זה מראה למה שקורה לנו פנימה. כל דבר כמו שאני עושה את זה בתהליך האישי שלי. אם אני רואה שמשהו קורה לי מבחוץ, אני צריכה לבדוק מה קורה לי בפנים. להתחיל לעשות את התיקון הפנימי שלי, ואז הבחוץ משתחרר. הבעיה היא לא בחוץ, היא בנו. אבל נוח לנו להשים את הבחוץ. מה זה, בגלל זה ככה אמרו לי, וככה עשו לי, וזה, ובגלל זה, ואז אנחנו כועסים החוצה, ולא בודקים מה קורה איתנו בפנים. גם בעצמי וגם בקולקטיב, זה אותו דבר. קודם כל צריך לעשות ריפוי פנימי בתוך עצמך. לאחד את הכוחות, להביא אהבה פנימית, קבלה, להביא חמלה פנימית, להתחבר לאחדות הפנימית שלנו, כעם. שהיום זה קצת נראה בלתי אפשרי, ואנחנו טסים לקראת הבלתי אפשריות הזאת כרגע. כבר התחלנו לראות אור בקצה המנהרה, אז... אנחנו רואים שהמנהרה הזאת קצת חסומה עכשיו. וזה, כן, זה קשה. טוב, בואו נחזור לטקסט. אנרגיה זו של בריאה, אנרגיה של יצירה, של תיאור, ופתיחת התת מודע קולקטיבי לשינוי מבורך, לשם אחדות האל, לשם אחדות העם. חג השבועות מסמל את יום ההתקדשות, בו בראתם את התודעה הקולקטיבית שעוצרת אתכם, ואפשרתם למסע נעלה להתקיים ולברוא אתכם מחדש בכל פעם, כבני אדם, כבני אנוש. תרגישו איך מהאינסוף מקצות המרכבה נפתחים שערי התודעה שלכם כעם, כבני אנוש, כאנרגיה נקייה, זוהרת, זורמת, מקצות המרכבה דרך צ'קרת הכתר שלכם. זורמת דרך ערוצי הגוף שלכם ונשלחת דרך כל הצ'קרות שלכם לכל הכיוונים. להביא ריפוי, להביא הערה, להביא אחדות בעולם. שוב, תראו את התת מודע הקולקטיבי מולכם בכל דרך שזה בא אליכם. תנו לאנרגיה לזרום ולרפא את כל החיבורים, את כל ההקשרים. תרפו את הגוף כמה שיותר. תנו לאנרגיה לזרום בלי שליטה, בלי הכוונה. תנו לתודעה האלוקית להניע אתכם מתוך ההרפאיה המוחלטת. שחררו את הגוף כמה שיותר. פשוט להרפות ולתת לגוף שלנו להזרים את האנרגיה, להרגיש איך היא זורמת מכל הצ'קרות, מכל הגוף שלנו החוצה לאיפה שצריך. אנחנו לא צריכים לדעת, לא צריכים להבין, פשוט לאפשר לדברים להיות. עכשיו אני מתחילה לקרוא את הקטע השני, שהוא הגיע אלינו לפני המרכבה הקטנה, מרכבה של המגן דוד התלת ממדי, המרכבה האישית יותר, שהיא יותר מחוברת לאישות שלי. קוד הגאולה, קוד ההערה האישי שלכם אמונה מתוך הישות הנעלה אליה נבראתם ומתוכה יצאתם, בתוך מחזורי החיים באשר הם. קוד הגאולה וקוד ההערה קיימים בכם מיום שנבראתם, מיום שיצאתם למסע נעלה הרוחני ונפרדתם מתוך המקור האלוקי היוצר אתכם. אתם היום בעידן של חזרה, של התמאה, של התכנסות. זאת אומרת, כרגע עכשיו מדברים יותר על התהליך הישותי שלי, לא על הקולקטיבים שאני מחוברת אליהם, שיצרנו אותם בתוך המציאות הפיזית, אלא לתוך המסע העצמי שלי כאישות,
ועל הגאולה האישית שלי כישות, ועל ההערה העצמית שלי כישות. אוקיי? שזו המרכבה הקטנה שהיא מחוברת לאישות שלנו. אז אומרים, קוד הגאולה וקוד ההערה קיימים בכם מיום שנבראתם. מיום שיצאתם למסע נעלי הרוחני ונפרדתם מתוך המקור האלוקי היוצר אתכם. אתם היום בעידן של חזרה של הטמעה של התכנסות. זאת אומרת, היה התהליך שקרה, אנחנו נגדיר את זה אולי כמפץ הגדול, מפץ הנשמות, שבהם כאילו מאחדות נוצר הפיצול של הנשמות, של הישויות, והתחלנו לצאת למסע הזה, למסע הישותי שלי, שבו התחלנו להתפרד ולהתנסות ולחוות את הגלגולים, את כל התהליכים שלנו. אומרים שהיום בעידן שלנו מתחיל להיות עידן של החזרה. זאת אומרת, ההתכנסות, כאילו אנחנו מתחילים להגיע לכיוון של לעלות באנרגיות שלנו ולחזור בחזרה להתאחדות האלוקית. שינוי התדר יוצר בכם את ההאצה הפנימית, את ההתכנסות ואת הגילוי המחודש של הגאולה האישית שלכם. תהליך בו תתאחדו עם כל ההוויות שיוצרות אתכם כאדם. כל הידע וכל התובנות שחוויתם יהיו מונגשים לכם בשלמות מלאה. זאת ברגע שאתה מתחיל להתחבר לכוחות התודעה, תודעה שלך נפתחת, כל הידע, כל החוויות, כל מה שצברתי בכל הגלגולים שלי, הופך להיות מונגש לי, כאחדות. זאת אומרת, זה כמו אז דיברנו על זה, על המדיטציה שעשינו, ללכת לגלגולים אחרים, ולהביא ידע ולהביא יכולות לתוך הממד הזה, אז הדברים פתאום התחילו להיות לנו יותר ויותר פתוחים, יותר ויותר נחשפים. אני לא יודעת אבל מה שהוא מתכוון פה, אני לא מצליחה להבין מה זה קוד הגאולה. ממה אנחנו נגלים פה? אנחנו... זו שאלה. יש תהליך. גאולה ממה? מהמצב הפיזי ולהפוך להיות רק רוחני, גאולה ממה? ממה אנחנו נגלים? גאולה אישית שלכם. הגאולה האישית שלנו זה כאילו שאתה עובר את התהליך האישי שלך של לדוגמה להשתחרר מכל השיעורים שלך, להשתחרר מתוך כל הקרמות שלך, כל הדברים שמחזיקים אותך בתוך הממד הפיזי, אתה קודם צריך לעבור את התהליך הזה כדי להגיע להערה. אתה לא יכול להגיע לקוד ההערה אם אתה עדיין פה, לא סידרת את העניינים. אם אתה לא מסדר את העניינים, אתה כל הזמן חווה את עצמך בלופים האלה, של הלידה והמוות, האחיזה במציאות, אתה כל הזמן נמצא בתוך המסע העצמי שלך. וברגע, כרגע אנחנו במצב שבו אנחנו מתחילים לעשות את השחרור, את הידע הזה שאתה מתעלה מעל הגלגולים, אתה מגיע לקבלה ללא תנאי, אתה מגיע למקום שבו אתה מתחיל לסגור את המעגלים שלך, ואז ברגע שבאמת הדברים מתחילים, היכול שלך להתעלות מעל המציאות, להנגיש את עצמך באמת לתדר הרבה יותר גבוה, אז אתה יכול להגיע להערה. אדם לא יכול להגיע למצב של הערה בכל אחד בחוויה האישית שלו, אבל אנשים רוצים להיות בהערה, לא יכולים להגיע להערה אם אתה כאן נמצא במריבות ובסכסוכים ובכעסים ובפחדים ובאחיזה חומרית ותלוי בחומר וכל המציאות מנהלת אותך ביום יום בצורה מאוד רגשית איך תגיע להערה? זה יהיה אשליה של הערה, אבל הערה יכולה להיות במקום שבאמת אתה מגיע לאיזושהי שלמות ופיוס עם המציאות החיצונית, אתה מבין את העולם בפרופורציה הנכונה. אתה מבין את החיים בפרופורציה הנכונה שלך. אז תהליך הגאולה הוא התהליך הראשוני שבו אנחנו בעצם עושים גאולה לעצמנו. אנחנו גואלים את עצמנו מהמסע הזה של החוויות שחווינו והשיעורים שחווינו והקרמות שיש לנו והמציאות החומרית
הפעלה של העולם מסביב, אוקיי? כדי להביא אותנו לתדרים יותר גבוהים. זה כאילו מביא אותך לשחרור, מהצורך, מהמחויבות להיוולד שוב. אתה יכול לבחור להיוולד שוב, אבל אתה לא תהיה מחויב להיוולד שוב. זה לא אותו דבר. זה מה שרציתי, כי אנחנו בחרנו להיוולד לפה, ללמוד את השיעורים, וכשעשת את גאולה, זה קצת סותר בגלל זה, אז היה... את בחרת לבוא לכאן, אבל יש אנשים שהם לא מצליחים להשתחרר מכאן. גמרת את המסע החיים שלך. אם גמרת אותו במקום שהוא בתלות, באיזושהי צורה שמחזיקה אותך, אתה תהיה חייב להיוולד שוב, כדי להתמודד עם השיעורים האלה, כדי לשחרר אותם. לא עשית את זה, אתה חייב להיוולד שוב. זאת אומרת, יש מקום של בחירה להיוולד שוב, ויש מקום של מחויבות להיוולד שוב. זה לא עונש, פשוט אנרגיה לא סגורה, אתה לא יכול, היא תמיד תמשוך אותך בחזרה. אז הגאולה היא בעצם לאלה שבאים ממחויבות, ולא אלה שבאים מבחירה? כן, כן. זה היה מאוד חשוב, כי זה לא היה לי ברור, כי נגיד זה כאילו, אבל אנחנו באנו לפה ובחרנו לעבור את השיעורים האלה, בחרנו ללמוד אותם. כן, ברמה הישותית, אבל את יודעת, יש לפעמים מצבים שגלישיות לא משתחררות אפילו מהעולם הזה. כן, ברור. הן תקועות, הן לא מצליחות, הן לא סוגרות את המעגל, ואתה כאילו נמצא בתוך מעגל כזה של גלגולים, שאתה כאילו, נגיד, אם אני מישהו לא סגרתי את המעגל הזה בינינו, והחיים נגמרו באיזושהי צורה שמשהו לא נסגר, אז אנחנו כאילו צריכים להיוולד שוב ולהיפגש שוב כדי לסגור את האנרגיה הזאת. אי אפשר להשאיר משהו לא פתור, אוקיי? אז אנחנו צריכים, עכשיו, משהו לא פתור, אני לא צריכה את הצד השני, שהוא מספיק הצד שלי כדי לשחרר את התלות. אתם זוכרים את המדיטציה של ניתוק תלות? במדיטציה של ניתוק תלות, זה לא שאני צריכה להביא את שני הצדדים כדי לנתק את התלות, מספיק צד אחד שהוא מאפשר לנתק את התלות, זה גם משחרר את הצד השני. אבל אם אנחנו לא מנתקים את התלות, אז אנחנו נצטרך כל הזמן להזין ולהיות מוזנים אחד מהשני, כל כמה זמן שנמשיך להיוולד עד שנוכל להשתחרר מזה. זה יכול להיות תלות באדם מסוים, זה יכול להיות תלות בנושא מסוים, הרבה פעמים זה אדם ונושא ביחד, שאנחנו בגלל זה עדיין לא מצליחים להשתחרר. אז אנחנו צריכים להבין שאנחנו מדברים על תיקון, כשככה זה אומרים תיקון. תיקון עולם. תיקון עולם, או התיקון שלנו, אז, אז אתה בא לכאן, כאילו, מה זה השיעורים האלה? השיעורים האלה אתה בא בשביל לתקן אותם, בשביל לשחרר אותם. יש אנשים שלא מצליחים לשחרר ולתקן, אלא להפך, מעצימים אותם עוד יותר. יש לך שיעור ואתה כל הזמן מתעסק בו ומעצים אותו, אז תבוא לגלגול הבא, שיעור יהיה יותר גדול, תבוא לשיעור הבא, עד שלא תהיה לך ברירה לעמוד ולשחרר אותו. אני אומרת, כל מה שקורה לנו בחיים, אם זה נושא מסוים, אם זה אדם מסוים, לא משנה, אנחנו כל הזמן צריכים להבין שזה לא מקרי. אין מקריות. ואם קורה לי משהו, אני צריכה לבדוק בתוך עצמי, ולהתחיל לטפל בזה מתוך עצמי, לשחרר את זה. כמו שדיברנו מקודם ברמה הקולקטיבית, זה גם ברמה האישית, זה אותו דבר. אז... זה לא שאני אומרת שעכשיו אנחנו צריכים עבודה סיזיפית לכל דבר, מספיק שאתה עושה את התהליכים הרוחניים, אתה משחרר המון דברים בו זמנית. אתם פתאום תראו שנושאים שכל הזמן העסיקו אתכם, כבר פחות מעסיקים אתכם, פחות מזינים אתכם, פחות מפעילים אתכם, פחות קל לך פתאום לקבל פרספקטיבה מול הנושא או מול האדם הזה, לקבל אותו כמו שהוא. יש פחות את הדבר הזה כל הזמן שמפעיל אותנו. ולכל אחד יש את השיעורים שהוא יודע מה יש לו בחיים. לא צריכים לספר לנו, ולבד לא מכירים את השיעורים של עצמנו. תסתכל על החיים שלך ותראה איפה אתה מסתובב, ותבין ששם אתה צריך לשחרר את זה. עכשיו, זה לא קשה לשחרר, זה הכי קל. אנשים חושבים שזה קשה לעבוד בשביל לשחרר. זאת אומרת, אם אתה לא משחרר, אתה עובד קשה.
אתה מביא לעצמך דרמות וסיפורים וקשיים ומצב נפשי קשה, לשחרר זה הרבה יותר קל. והשחרור הוא תמיד בתהליך רוחני. לכן מודעות רוחנית היא מאוד חשובה היום. אם אנשים לא לומדים, הולכים לקורסים וזה, אבל בחיים האישיים שלהם נמצאים בלחצים, לחץ, שוב, לחץ הוא לא בגלל שיש לך שבוע אינטנסיבי או עבודה שהיא מאוד אינטנסיבית, לחץ הוא בראש שלך. אדם שהוא לחוץ, הוא יהיה לחוץ כל הזמן. כל דבר הכי קטן יקבל משמעות מאוד מורכבת. אנשים אומרים, אני לחוץ כי יש לי חיים מאוד אינטנסיביים. אבל אתה לחוץ כי אתה קודם כל לחוץ. את זה אתה צריך לשחרר. עכשיו תתמודד עם החיים. אז יש יותר מאתגר, פחות מאתגר, תמצא את הדרך להתמודד עם זה. נכון שכשיש לנו חיים מאוד אינטנסיביים, זה יותר נוגע לנו לנקודת הלחץ ומפעיל אותה. אבל שגם את זה אנחנו בוחרים, כן? אף אחד לא נמצא בעבודה מסוימת כי מישהו כפה עליו. וגם הייתה בחירה שלנו להגיע למקומות האלה. אנשים שיש להם תפיסת לחץ, ייצרו לעצמם חיים של לחץ. ייצרו לעצמם כל הזמן סיפורים, כל הזמן עבודה מסוג מסוים, שיזינו את תפיסת הלחץ שלהם. זה כמו, מה בא קודם, הביצה או התרנגולת? כאילו, האם המציאות גרמה לי להיות בתפיסת לחץ, או בגלל שאני אדם לחוץ, אז אני מביא לעצמי סיפורים. אני אפילו לא זה באמת רק בתפיסה שלי. זה תמיד מתחיל מהתפיסה שלנו. יש אנשים שיש להם גם תפיסה שלה. גם הדברים מסביב הם מאוד אינטנסיביים, אבל אפשר גם להיות בתפיסה של לחץ כשאין שום... אז זה מה שאני אומרת. אז אנחנו אומרים, אני אומרת את אותו דבר רק כאילו מהכיוון השני. אנחנו הרבה פעמים חושבים שאני לחוץ כי החיים שלי מאוד אינטנסיביים. ואני אומרת, לא, אתה לחוץ כי יש לך תפיסת לחץ, כי גם אם לא היו לך חיים אינטנסיביים, אתה תהיה לחוץ. אתה תמיד תמצא לעצמך, כל דבר ילחיץ אותך. אז ילחיץ אותך העבודה והילדים, וכל דבר יקבל את המשמעות של הלחץ, כי אצלך יש תפיסת לחץ. היא פה מתחילה, מתפיסת העולם שלנו. כן. אנחנו מתחילים לעשות שחרור בתוך עצמנו, ואז גם העולם החיצוני מתחיל להתאזן. וזה לא אומר שאני צריך לעזוב את העבודה, שוב, צריכים להבין את זה. אנשים חושבים, אם אני אעזוב את העבודה, אז אני לא אהיה לחוץ. לא, אתה תעזוב את העבודה, אתה תיסע לחו"ל לחופש, אתה תהיה לחוץ, אתה תהיה לחוץ בכל מקום שאתה תהיה. כי זה בך, זה לא קשור לבחוץ. אבל מה שאת אומרת, מצד אחד זה נכון, אבל לשחרר, את יודעת, איך אתה עושה את זה ברוחני, אתה אומר, אוקיי, אני משחרר, אבל זה, בכל זאת זה בפיזי. זה עבודה קשה, זה לא עבודה כל כך קלה לשחרר. אנשים שהוא לחוץ, זה לא עבודה קלה. זה לא עבודה קלה, אבל תחשבי כמה עבודה קשה זה להיות לחוץ. לא, ברור, אבל אני אומרת, זה עבודה... עוד יותר קשה. זה עוד יותר קשה, להיות בתפיסת לחץ זה חיים מאוד קשים. ברור, אני לא מדברת על זה. אם אנחנו כבר מנסים להגיד, אם אני מנסה כבר להגיד מה יותר קשה. להיות לחוץ או להיות משוחרר. למה בעצם זה עבודה קשה? לא, זה ברור. אבל אדם שהיא תפיסת לחץ, את יודעת, אנשים הולכים לטיפולים פסיכולוגיים, חיים שלמים בשביל לנסות לשחרר את הדברים האלה, כי זה לא פשוט להם. זה לא פשוט בגלל שבתפיסה פסיכולוגית לא יכולים לגעת במהות. פסיכולוגיה לא יכולה לשחרר את זה. יכולה לשחרר רגעית לאישו מסוים. אבל לעשות, כי אמרתי, כי זו תפיסה רוחנית. אז אתה חייב לעבוד בכלים רוחניים, שיותר עמוקים רק מפסיכולוגיה. מה זה כלי רוחני שלשחרר את זה? אני אסביר לך, נגיד לדוגמה, מספיק רק אפילו בהבנה, עוד לא דיברתי עוד על הכלים. מכיוון שפסיכולוגיה מוגבלת לחוויית חיים אחת, פסיכולוגיה, תגיד אוקיי, מיום הלידה, נלך בהקצנה, אף אדם לא זוכר את החיים שלו מיום הלידה. נגיד מיום הלידה עד היום, כן? פלוס ההכוונה לעתיד שלך. ובתוך הסיפור הזה, בזמן הזה, מנסה להבין את כל הפאזל של החיים.
בתפיסה רוחנית אנחנו אומרים שרוב הדברים בכלל לא קשורים לחיים האלה כאן. זה בא מגלגולים קודמים לדוגמה, כן? אז אם אתה לא תופס את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את המקור, אז איך אתה יכול לשחרר משהו שאתה לא ניגש למקור שלו? דברים מתחילים, דברים מוקרנים לתוך החיים האלה כאן, אבל המקור הוא לא מכאן. אני לא יכולה להגיד שכל מה שאני זה רק מהילדות שלי. זה לא. נכון שאנחנו צריכים לתקשר עם הילד הקטן שבתוכנו, ואנחנו עושים את זה גם בתהליך רוחני. אבל אנחנו הרבה, אבל אנחנו מבינים שזה משהו הרבה יותר עמוק. אני מבינה שההורים שלי זה לא מקרי שאני הבת שלהם, ואני מבינה שכל מערכות היחסים שלי, עם האחים שלי, עם השכן שלי, עם בעלי, הוא לא מקרי. והמערכת יחסים הזאת היא הרבה יותר עמוקה. אז אפילו אם אני לא מבינה את העומק שלה, אבל האקסיומה שלי, שהיא הרבה יותר עמוקה, אז הרבה יותר קל לי לשחרר ולסלוח. כי אם אני אומרת, האדם הזה עושה לי כל כך רע, אבל אני מנסה להבין ולהגיד, שאולי בגלגול אחר אני עשיתי לו רע, כאילו, אז קל לי לשחרר את זה, אפילו שלא מבינה מאיפה זה. אני רק מבינה שזה לא מקרי. ואני מבינה שהאדם הזה שכרגע יש לי איתו משהו, יש איזו משמעות מאוד גדולה עבורי, אחרת זה לא מפעיל אותי כל כך הרבה. כל אדם שהכי מפעיל אתכם, יש איזו משמעות מאוד גדולה. אתה פוגש מלא אנשים שלא לא מפעילים אותך. אז גם האנשים שהכי מפעילים אותנו, גם בכיוון השלילי, זה מראה שזה קשר מאוד עמוק. אז לכן, בתהליך פסיכולוגי, בגלל המוגבלות שלו, אי אפשר להגיע לנקודות המקור, או להבנות של נקודות המקור. לכן זה מאוד מוגבל. מעבר לזה, גם הכלים הרוחניים שלנו, הם כלים מדיטטיביים, כלים אנרגטיים, כל ההילינג שאנחנו מקבלים, אז הם הרבה יותר נוגעים לעומק של הדברים. ואז הרבה יותר קל לשחרר את זה. תראו כמה מהר אנחנו עושים תהליכים, בתהליכים רוחנים, כמה אנשים מהר עושים שינויים. אז לכן זה, כי שוב, לחץ, זה תפיסות רוחניות, הן לא קשורות למציאות. אם אני אחפש את הסיבות לדברים בתוך החיים הפיזיים שלי, זה מאוד חלקי. זה כמו שנגיד, אני מחפש את פיצת האושר שלי במציאות. נגיד, טוב, אם יהיה לי יותר כסף, אני אהיה מאושר, אם יהיה לי בית יותר גדול, אם הילדים שלי יהיו מסודרים, אם אני אמצא כל מיני סיבות פיזיות להיות מאושרת, כמה שאני אקבל את זה, אני אף פעם לא אהיה מאושרת, כי זה לא קשור למציאות הפיזית. זה תפיסה רוחנית. אבל להבין מה זה תפיסה רוחנית, אתה צריך לעשות את התהליכים של פרח החיים, וכל מה שאנחנו עושים כאן, אז הפאזל שלך הרבה יותר רחב, יש לך הרבה יותר חלקים להבין את הפאזל. כן? כן. נגיד שבאחד מהגלגולים קרה משהו שביא לאיזשהו אסון נורא ונגמר מסע החיים הזה, כן? נוצר כאן בתת מודע שלנו איזשהו בא כזה, שכל רגע יכול לקרוא משהו וכל החיים שלך ייגמרו. אז אתה כל החיים חי באיזושהי חרדה שמשהו יקרה, זה מביא אותך כל הזמן להיות בלהחזיק בחיים, בלהיות בפחדים, בדאגה, כדי שלא יקרה משהו. אבל זה התחיל משם. ולכן אנשים מאוד קשה להם לשחרר את זה, כי אומרים, זה משהו שאין לי שליטה, כי הוא בא מהתת מודע. שחרר ומביא אותך לפחד ההישרדותי, כן. שאם אני לא אהיה רצון, אם אני אשחרר את תפיסת הלחץ, יקרה לי שוב מה שקרה אז, ואני ארבה את החיים. כן. זה נוגע במוח הזוכני שלנו. כן, זה ממש, כן. זה יושב על כאילו רבדים מאוד עמוקים שהם בלתי נשלטים, כי זה מהתת מודע. אבל מי חוסן לי את התת מודע? אני. לא שיש מישהו ששם לי איזה מחסום לתת מודע שלי. אני זה שעושה את זה, חוסם את זה. וכשאנחנו מוכנים להרפות, לוותר, לשחרר, אני מאפשרת לידע הזה להגיע אליי. וזה המשמעות שמדברים כאן בטקסט.
שאתה תהיה במודעות מלאה. כל הגלגולים, כל הידע, כל החוויות, הכל יהיה לך נגיש, הכל יהיה לך פתוח. בצורה מלאה. ואז אתה יכול לשחרר כל דבר שאתה רוצה. כי אתה יודע מה המקור של זה. האינסטינקט ההישרדותי שיש לנו, נגיד אנחנו בקולקטיב יהודי, כן? פינו, שואה, הרבה קודם. אבל שוב, זה בא מאיזשהו ראייה חלקית. מה זה אינסטינקט הישרדותי? אינסטינקט הישרדותי זה בגלל שאתה רואה את החיים שלך רק כחוויית החיים הזאת. ואם חוויית החיים שלי היא רק החוויית החיים הזאת, אז אני מאוד פוחד לעזוב אותה, כי אני לא יודע מה יהיה אחר כך, אז אני נאחז בחיים האלה כאן. אם הראייה שלך היא ראייה הרבה יותר רחבה, אתה מבין שאתה כרגע לזמן קצוב, זה לא העיקר, זה שיעור, ואתה מבין, אין לך את הפחד מהמוות, אין לך פחד מהדברים האלה, כי אתה מאוחד עם הידע הזה. אז אין לך את הפחד של ההישרדות, כאילו מה יכול להיות? מה? אני אמות? כן, אתה תמות, כל אחד ימות בסוף. כאילו יש לנו פחד מוות מהדבר הכי ברור בחיים. נולדנו, אנחנו יודעים את יום הלידה, אנחנו יודעים שיום אחד נמות. מה יקרה באמצע? וזה הפחד שהכי הכי מפעיל אותנו. שוב, זה בתרבות שלנו, זה לא בכל התרבויות ככה. זה בתרבות המערבית, זה מאוד מאוד חזק ודומיננטי. יש לנו אחיזה מאוד חזקה בחיים. ופחד מאוד גדול ממה יקרה אחרי המוות. מהלא נודע הזה. יש תרבויות אחרות שזה ממש לא... להפך, מוות בשבילהם זה שחרור, זה לא כאילו אקסיומה של כל... זה מאוד חזק בתרבות שלנו. זה כל כך מושרש אצלנו, תשימו לב בכל התפיסה שלנו, הפחד להזדקן. להיות צעיר, העולם שייך לצעירים, ה-new aging, כל האחיזה הזאת, ואנחנו גם מביאים לעצמנו ברובנו מוות לא יפה, ברוב הפחד שלנו. מוות שמלווה, כאילו זקנה לא יפה, סליחה. מרוב שאנחנו פוחדים להיות, אז אנחנו הרבה פעמים גם מביאים לעצמנו בזקנה הרבה מחלות, והרבה כאב, גם רגשי, גם נפשי. אבל זה סוגיה מורחבת לדבר עליה. יש תרבויות, גם בתרבות שלנו בעבר, הזקנה הייתה החלק הכי נחשב, הכי מכובד. זקני השבט ניהלו את העולם, לא הצעירים. העולם היה נראה כך. היום העולם שייך לצעירים, הצעירים מנהלים אותו וככה זה נראה. מה? ממש ככה. הרבה פחות כבוד לסקנים, כאילו אתם כבר לא שייכים, לא זה, מקסימום נשים אותם באיזה דירות פאר כאלה, וששם יטפלו בהם, ושיהיו מבסוטים שם, יראו סרטים ויעשו קרמיקה, ולא ינהלו את החיים שלנו. זה באמת במערב. במזרח, אני לא זוכרת, היינו, זה היה בוויטנאם, בסין, אני לא זוכרת, יש להם שם תלבושות, שהבגדים שלהם זה לפי הגילאים, והם ממש גאים ללכת לסינר בצבע, אני זוכר את חום, זה כאילו גילאים מבוגרים, והם ממש מאושרים כאילו, כשהם מגיעים הם זקני הזה, ומקבלים את הכבוד הכי גדול, שהם בגילאים האלה, וזה כמו שאתה אומרת, זה במזרח, אני לא זוכרת איפה זה היה, באיזה מדינה זה היה, זה היה מאוד, מאוד מפתיע, אני חושב שזה היה בוויטנאם, אני לא בטוחה שם, עם כל הטרייבסים שם, אבל אני לא זוכרת איפה זה היה, אני צריכה לפעור. גם אצלנו בשורשים, גם אצלנו בשורשים, אנחנו נראה כאילו אדם זקן, זה היה שווה לחוכמה, זה היה שווה ל... כאילו הם אלה שניהלו את הדברים. יש זקני הכפר, יש את הסוגיה הזו, אני לא זוכרת אפילו איפה זה, הרי אני כבן 70 שנה. איפה זה היה? זה מופיע אנשים בהגדה של פסח, אבל זה בא מאיזושהי משנה. מה זה כבן? ולא זכיתי משהו. אבל למה אומר כבן 70 שנה? בגלל שהוא פתאום זה, אז הוא פתאום כאמרו שפתאום קם בבוקר ונהיה זקן,
כדי שהוא יוכל לעשות את ה... את ה... אני לא זוכרת, אני לא רוצה להגיד, אני לא זוכרת בדיוק את הסיפור שם, אבל גם אצלנו בשורשים שלנו, הזקנה הייתה שווה לחוכמה, שווה לזה, והיום, היום זה אחרת. יחיל הזקנים, יגידו לך, תעזבו את האינטרנט, תעזבו את הכל. מה זה הדברים האלה? הם לא יודעים לתפקד בתוך העולם החדש הזה. אולי בגלל זה, העולם הזה שייך לצרים, אני לא יודעת. אבל... לצעירים, אבל אני לא יודעת איפה זה מוביל אותנו. אנחנו, חסר לנו את הפן השני מאוזן, הפן הרגוע, הפן שיודע להסתכל על הדברים מלמעלה, יודע רגע לעצור ולבדוק את הדברים. הריצה המטורפת הזאת לא מאפשרת לעצמך לבדוק שום דבר. אתה כאילו רץ כמו עדר אחרי כולם. האנשים מאבדים את הזהות שלהם בתוך הריצה הזאת. וחסר לנו רגע את הצירה הזאת, את ההתחברות לעצמך, אתה הולך לאיבוד בתוך העולם הזה. זה, אין ספק שזה משרת מישהו, כן. לא בטוחה כמה זה משרת את האדם הפרטי. זה נוח, כן. זה מקל. אולי מקשה. הנה, לעשות שיווק בפייסבוק, זה מאוד מקשה עליי. כמה זה מורכב, וכמה זה... ואין ספק שזה משרת מישהו, לא אותי, את פייסבוק. אוקיי. אז בואו נמשיך את הטקסט. שינוי התדר יוצר בכם את ההאצה הפנימית, את ההתכנסות ואת הגילוי המחודש של הגאולה האישית שלכם. התהליך בו תתאחדו עם כל ההוויות שיוצרות אתכם כאדם, כל הידע וכל התובנות שחוויתם יהיו מונגשים לכם בשלמות מלאה. אתם תהיו תודעה מאוחדת. בקוד הבריאה שלכם קיים ומתקיים, להביא אתכם להתאחדות הנשמתית שלכם, אליה שואפת כל ישות. מרגע זיוותה את האיחוד האלוקי, עד יום חזרתה להתאחדות המוארת בגאולת האל. זאת אומרת, אותם ישויות שיצאו מתוך המקור האלוקי, אותו ניצוץ אלוקי שניתק מהמקור, תמיד שואף לחזור ולהתאחד עם האחדות האלוקית. גאולה היא התהליך האישי שלכם, דרך תהליכי הידע והרוחניות אותו אתם חווים על פני האדמה, להביא את עצמכם להערה הרוחנית, בה תשתחררו מתוך האחיזה החומרית. את ההערה הרוחנית תעזור לך להשתחרר מהאחיזה החומרית, זאת אומרת, מהצורך להיוולד ולהיות בתוך המעגלים האלה. אתם תצטרכו להיוולד שוב, וכל הידע שלכם יהיה נגיש, ו... אני לא יודעת מה המשך שאמרתי כאן, זה לא מתומלל. אוקיי? okay? יהווה את הצינור והאפשרות של ההתאחדות בין האישות ובין הנשמה הנעלה. זאת אומרת, בעיקרון אנחנו צריכים להבין שההערה, זה אומר שהאישות שלכם כבר... כאילו במודעות מלאה עם החיבור הנשמתי שלכם, וכל הידע בעצם, כאילו אתה אחד עם כל הידע. שזה אפרופו מקצר לנו את כל התהליך על ידי המרכבות. כי המרכבות מנגישות לי את הידע לכאן ועכשיו. גם אם אני עדיין לא בגאולה, אני יכול להיות מונגש לכל האנרגיה ולידע הנשמתי שלי על ידי המרכבות. שזה, מה זה סטארט-אפ? כן. היום אתם בעידן של הפתיחות, ידע רב זורם אליכם, להביא אתכם למסע הרוחני הנעלה עבורכם, ולמצוא את הדרך להערה הרוחנית. היו אתם פאר היצירה, היו אתם ישויות האור, ואז תבקשו בקשות אישיות, ואז היה את הקטע של בקשות אישיות, ולהזרים את האנרגיה וכל זה. אוקיי?
אז זה היה התקשור שלנו מהשני לשישי, 22. ואחרי זה כבר היינו כולנו מושבתים. אחרי זה כולם פה היו ב... הרבה קודם היינו מושבתים, הרבה קודם. כן, אה? זה ההילינג הזה שאנחנו מקבלים, שהוא מטורף. והלוואי וכל אחד ידע להתאחד איתנו ולחוות את זה. לעשות את התהליכים בצורה כל כך מואצת. כן.